אהלן, רציתי להכין לכם איזה וידאו קצר כדי להסביר לכם איך להשתמש בתוכנה באותם פרמטרים שדיברנו עליהם. אז אתם מריצים את freestockcharts.com, שימו לב שזה לא רץ על כרום, רק על Firefox או על Explorer 11 ומעלה של מייקרוסופט. וצריך להתקין סילברלייט, אם הוא לא מותקן אצלכם, אז הוא יבקש מכם להתקין, ואז אתם תתקינו. אחרי שעשיתם את כל זה, את זה אני לא מקליט, כי אצלי זה כבר מותקן. אז, אופס, סליחה רגע, אוקיי. אחרי שעשיתם את זה, אתם תגיעו למסך הראשון שהוא נראה ככה. עכשיו, אמ, אז אני לא מסביר לכם על התוכנה. אם מישהו ירצה, אני אעשה וידאו אחר, אני פשוט רוצה לראות איך מסדרים את אותם אינדיקטורים שאמרתי כדי לראות מתי לעבור מסלולים. אז קודם כל אמרנו שאנחנו רוצים שהגרף יהיה גרף שבועי. אתם רואים כאן יש כתוב 10 דקות, אני לוחץ על זה ואני הופך את זה לוויקלי. ואז בעצם כל נר הופך להיות לי שבוע. תיכנסו כאן לסטינג, זה פשוט מפריע בעין, תמלאו את הפילד הזה כדי שזה יהיה ככה, ותלחצו SPX כי אנחנו רוצים לראות איך נראה ה-S&P 500, שזה המדד שמראה לי מראה לי את השוק ולפיו אנחנו עובדים. עכשיו אנחנו רוצים להוסיף את השני אינדיקטורים שדיברתי עליהם, שזה ה-Moving Average Exponential 20 ו-Moving Average Normal 50. אז אני הולך כאן, יש פה Add Indicator, לוחץ, מחפש את Moving Average, שזה ב-M, אני לוחץ על Moving Average, אני מוודא שזה על Price History, ואז מתווסף לי אחד, שהדיפולט שלו זה 50, אז אני לא נוגע בו. אנחנו רק רוצים, אמרנו, להפוך את הצבע שלו, אבל לאדום. אז אנחנו הולכים לכאן, Edit, והופכים את הצבע לאדום. יופי. עכשיו בואו נוסיף עוד אחד. אז לחצתי על Add Indicator, אני הולך ל-Moving Average, אני מוסיף עוד אחד על ה-Price History, ואז נוצר לי עוד אחד כחול, שיושב על האדום, כיוון שזה באותו מספר, אז הוא כאן. ועכשיו אני רוצה להפוך אותו ל-20, נכון? אני רוצה להפוך אותו מ-Simple ל-Exponential, ואני רוצה להפוך את זה לירוק. אוקיי, זה הכל. ועכשיו יש לנו גרף. הדברים האלה זה דברים שנמצאים אצלי, אתם לא תראו את כל הקווים האלה, אולי אני אמחוק את זה כדי שזה לא יבלבל אתכם. אתם לא תראו את כל הקווים האלה. ואנחנו כאן רואים את זה, ואז אתם יכולים לראות, כמו שהראינו את זה בפגישה, שכל פעם שזה חוצה אני עובר מסלול. כשזה חוצה כאן אני עובר למסלול או מנייתי, או משהו עם אחוז מסוים של מניות, כמו שדיברנו, וכל עוד שלא קורה כלום, אז לא קורה כלום. פשוט אני משאיר כאן מסביבות פברואר 12, בעצם לא מחליפים מסלול עד, בעצם רק כאן נדע את זה, עד ספטמבר 2015. כמה שנים פשוט לא מחליפים מסלול. זאת אומרת, זה קורה פעם ב... בסדר? אוקיי, עכשיו עוד משהו כאן, אתם רואים עם זה אני יכול לגלול אחורה קדימה. אם אני פותח את זה כאן, אז אני יכול לראות יותר זמן. וזהו בגדול. אתם את כל החלון הזה אתם לא חייבים לראות, אז אתם יכולים פשוט ללחוץ על זה, ואז כל המסך יהיה הגרף, כדי שיהיה לכם יותר נוח. זהו, זה ממש פשוט, יש כמובן המון פיצ'רים לתוכנה, אבל זה לא העניין. וזהו, אני מקווה שזה יהיה לכם לעזר, ומלא שפע, חברים.
תודה רבה.